הם מצלמים פה סרט! תסתכל, מה אתה מצלם? את העטלפים. עטלפים. הוא מצלם עטלפים. לא, הוא מצלם עטלפים. אתה אוכל אותם? שלום וברוכים הבאים ליבליט. בפרק הזה נצפה זה, וגם בריכת הקצף הכי גדולה מכל הסיבות הלא נכונות. בואו נתחיל. לצורך סרטון זה לא נעשה שימוש בתאורה נוספת, פרט לזו הקיימת באופן קבוע במקום, ונעשו מאמצים נוספים כדי למזער עד כמה שניתן את אי הנוחות של בעלי החיים. לא נעשה שימוש בעטלפים מבויתים או כלואים, ואף עטלף לא נפגע במהלך הצילומים. אם אתם צופים באמצעות מכשיר סלולרי, להנאה מרבית מומלץ לצפות ברזולוציה הגבוהה ביותר לרוחב המכשיר ולהשתמש באוזניות. סביר להניח שעברתם כאן לא פעם מבלי לדעת שמתחת לקשרים האלו חי אחד היצורים הקסומים ביותר בישראל, שמצא לו מפלט בין יסודות הקשרים. עטלף הפירות המצוי נקרא באנגלית עטלף הפירות המצרי, אבל הוא ישראלי כמו פלאפל. מין זה נפוץ בארצות נוספות במזרח הים התיכון ובדרום יבשת אפריקה. העטלפים הם היונקים היחידים שיודעים לעוף, ובאופן כללי הם עושים הכל הפוך. הם נחים הפוך, חולמים הפוך, רבים הפוך, אוכלים הפוך, מזדווגים הפוך, והן אפילו ממליטות הפוך. אבל את זה הם עושים הפוך על הפוך. אבל לפני שמתחילים, האם מישהו ראה את אפי? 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 איפה אפי? אפי? הנה אפי, קוקו. עכשיו אפשר להתחיל. משקלו של עטלף פירות הוא כ-150 גרם, ומוטת הכנפיים שלו היא כ-60 סנטימטר. עטלפי הפירות ניחנים בחושים חדים מאוד, כמו חוש ריח מאוד מפותח, ולמרות התפיסה הנפוצה, הם ניחנים גם בחוש ראייה. במקביל לחוש הראייה, הם פיתחו חוש נוסף, כדי להתאים עצמם לחשיכה, שנקרא אקולוקציה, איכון באמצעות הל. במהלך שעות היום, העטלפים מתקבצים בצפיפות על מנת לשמור על חום גופם. תנאי מחיה אלו גרמו לעטלפים לפתח לאורך האבולוציה יכולות חיסוניות יוצאות דופן, שלאדם נותר רק לקנא, ובעיקר ללמוד מהן. התמודדות מול וירוסים בתנאי צפיפות זה משהו די חדש עבור האנושות, אבל העטלפים מתמודדים עם אתגר זה בהצלחה כבר מיליוני שנים. הסיבה שהעטלפים מסתתרים במושבה שלהם במהלך שעות היום היא דורסי היום, כמו הבאז שהתמקם בסמוך. אבל גם דורסי לילה עלולים להוות סכנת חיים עבורם, אם כי אלו מעדיפים לצוד מחרסמים ונברנים. בשולי הקבוצות
נמצאות האימהות, המגנות ומשוחחות על הגורים בכנפיהן. לאחר הריון שנמשך כ-120 ימים, נקבת העטלף ממליטה גור אחד, ולעיתים תאומים, בתנוחת המנוחה ההפוכה, כאשר היא פורסת את כנפיה על מנת להגן על הרך הנולד. הגור ינק ממנה במשך כ6 עד 10 שבועות, ולאחר מכן היא תמשיך להגן עליו עד שיגיע לעצמאות מלאה בגיל 9 חודשים, וגם מעבר לכך. עם תחילת השקיעה, ניכרת עלייה בהתרגשות בקרב העטלפים. כאן ניתן לראות כיצד עטלפים שותים מים. העטלפים שותים מים באמצעות הרטבת הפרווה שלהם במקווה מים, תוך כדי תעופה, ולאחר מכן ליקוק המים מהפרווה. ככל שמכשיר, גובר הטפטוף אל מחוץ למושבה והופך לזרם מרשים של עטלפים. התאורה הדקורטיבית של הבניין מוסיפה למראה המפעים לכשלעצמו צבעים סוריאליסטיים בגוון ירוק זרחני. מהיציאה מהמושבה ובנקודות קבועות, העטלפים מתפצלים לפי מה שנראה כנתיבי תעופה בתוואי קבוע. בגלל שעות הפעילות המוגבלות לשעות החשיכה בלבד, על העטלפים להיות מאוד יעילים בחיפושם אחר מזון. לכן, המידע איזה עצים מניבים פרי, מתי הם מבשילים, היכן הם ממוקמים, ומה הדרך הכי פחות מסוכנת להגיע אליהם, היא קריטית להישרדותם של עטלפי הפירות. העטלפים מתמודדים עם אתגר זה באמצעות שינון מיקום עצי הפרי באזורי המחיה שלהם, וזוכרים בדיוק מתי העונות הנכונות להגיע לכל עץ. אתגר נוסף עמו מתמודדים העטלפים נוצר בשל שריפת האנרגיה הרבה שדורשת פעולת התעופה מצד אחד, והמשקל הנמוך שנדרש מהעטלפים על מנת לשמור על יכולות התעופה באופן יעיל מצד שני. כדי להתמודד עם אתגרים אלו, עטלפי הפירות צורכים כמות אוכל כמשקל גופם ביממה. אך כדי לשמור על משקלם עד כמה שניתן, הם ממצים מהפרי את עסיס הפרי, העשיר באנרגיה, ויורקים את קליפת הפרי, הענייה באנרגיה. בנוסף, מערכת העיכול של עטלף הפירות ערוכה לספוג כמויות גבוהות מאוד של גלוקוז ופרוקטוז מהמעי בפרק זמן קצר, ולהפריש במהירות רבה את הפסולת והזרעים כדי שלא יכבידו עליו.
בשל הלכלוך שהעטלפים משאירים אחריהם על רכבים ומדרכות, אנשים רבים רואים בהם כמזיקים. במהלך הלילה, העטלפים נוהגים לגוון ולבקר עצי פרי שונים במרחב שלהם. במקרים מסוימים, העטלפים מעדיפים לאכול במקום, ובמקרים אחרים, הם לוקחים טייק-אווי למקום אחר כדי לאכול שם. הניידות, בשילוב תכונות מערכת העיכול של העטלפים, הן הסיבות לחשיבות הגדולה של עטלפי הפירות כמפיצי זרעים. גם חקלאים טועים לחשוב כי עטלפי הפירות פוגעים בתוצרת החקלאית, מה שהוביל לניסיונות פגיעה במאורות עטלפים שגרמו לפגיעה אנושה דווקא בעטלפים שניזונים מחרקים ומהווים מדבירים ביולוגיים חשובים. התוצאה היא שמתוך 33 מינים בסך הכל שחיים בישראל, 29 מיני העטלפים נמצאים בסכנת הכחדה. וכתוצאה מכך נוצר צורך להגביר את השימוש באמצעי הדברה כימיים כנגד חרקים, מה שמהווה פגיעה גם בבני אדם. בנוסף הסתבר כי עטלפי הפירות כלל לא מזיקים לחקלאות, בגלל שא', רוב התזונה שלהם מבוססת על פירות שאינם טעימים לאדם, כמו פירות אפיקוסים או הזדרכת שמופיעים בסרטון זה. ב', הם ניזונים מפירות בשלים בלבד, בעוד שהחקלאים כותבים את הפירות רגע לפני ההבשלה, על מנת שיבשילו על המדפים בשווקים. העטלפים מבחינים בין פרי בוסר לבשל ובשל מדי באמצעות הערכה של אחוז האלכוהול בפרי. זה קל להבחין מי מקפיד ומי אכל פירות עם אחוז אלכוהול קצת גבוה מדי. עם שחר, העטלפים חוזרים למושבה. אבל שום דבר לא הכין אותם ואותי למה שקרה למחרת. מה שהיה עץ מלא חיים הפך למחרת לאנדרטה עצובה. במהלך תחקיר שערכתי גיליתי כי העירייה קרתה את ענפי עץ הפיקוס הוותיק לאחר שהתקבלו טענות מבעלי רכבים על לכלוך. כריתה של עצי פרי שבני האדם אינם מוצאים בהם תועלת, או עקירה של עצי פרי מחצרות בתים כתוצאה מהתחדשות עירונית, בנוסף לזיהום אור שנגרם כתוצאה מפלישת האדם לעוד ועוד שטחי בר ופוגע בכל האסטרטגיה ההגנתית של העטלפים, מהווים פגיעה נפוצה ואנושה בעטלפים. אולי זה בגלל שלעטלפים אין משרד יחסי ציבור. אין להם זכות הצבעה, אין בהם כסף, ולכן אין להם קמפיינים או סוללת עורכי דין שישמרו על האינטרסים שלהם. בכל מקרה, התוצאה היא שעטלף הפירות הוכנס גם הוא לרשימת המינים המוגנים בישראל באוקטובר 2018. עטלפים הם הטבע. לא יכול להיות שעדיין אין לנו את היכולת להפנים שכל פגיעה בטבע היא בסופו של דבר פגיעה בנו ובעתיד של ילדינו. וכאן אתם הופכים לרלוונטיים. חלק מהנזק שהאדם גורם הוא בלתי נמנע, אבל חלק אחר נעשה כתוצאה מחוסר ידע, מחשבה או הבנה איך העולם פועל וההשלכות של המעשים של כל אחד ואחת מאיתנו. לכן חשוב להפיץ ולחשוף את הידע ואת המידע בפני כמה שיותר אנשים.
כדי לאפשר לאותם האנשים לבחור לעשות את המעשים הנכונים ולקבל את ההחלטות הנכונות. מעשים קטנים הם אכן טיפה בים, אבל בעידן שאנחנו חיים בו, תודעה יכולה להוביל לשינוי, וזה לא דורש הרבה מכל אחד ואחת מאיתנו. ועבור בעל חיים כזה או אחר, מה שעבורנו הוא מעשה קטן, חסר חשיבות כמעט. עבורם הוא עניין של חיים או מוות. הטלפים אינם דרקולה והם גם לא מפלצות צמאות דם או עכברים מעופפים. הם בעלי חיים חיוביים, חמודים וחשובים מלפני מיליוני שנים, בהווה וגם בעולם אותו אנחנו מייחלים לדורות העתיד, והם זקוקים לעזרתכם. זהו, אני סיימתי את החלק שלי וכעת מתחיל החלק שלכם. עשו לייק, שתפו והפיצו על מנת לחשוף את הסרטון הזה בפני כמה שיותר אנשים. במידה ואהבתם והזדהיתם ואתם מעוניינים לתרום לפרויקט כמידת יכולתכם, תמצאו את הפרטים הרלוונטיים בצמוד לסרטון. תודה רבה ולהתראות בפרקים הבאים.